שם מאות פסלים. מאות פסלים. אתה שמעת מה היא אמרה? מאות פסלים יש לה לפני. היא נכנסה לגלריה. גיל. מאות פסלים יש לה. מאות? היא רוצה להכניס, כן. היא מוכרת? לא, אני לא יודע. מותר להכניס לצלם? היא הזמינה, היא הזמינה, היא קרה שם. הנה, היא אומרת שם. על העץ, תראה איך על העץ. מה, נו.